שלום לכם, ערב טוב. הירי בדרום נמשך, מטחי רקטות לעבר שדרות, אשקלון, נתיבות ויישובים רבים בעוטף עזה. אנחנו נהיה עם כל העדכונים כאן באולפן, גם בשטח. אנחנו מתחילים. ערב טוב לגל ברגר. ערב טוב. אוקיי, העדכון מרצועת עזה. טוב, אז עזה אנחנו מקבלים דיווחים על תקיפות לכל אורך שעות הצהריים, אחר הצהריים, התקיפות שם נמשכות בתגובה למטחים שגם נמשכים. כמובן, מי שעומד כרגע מאחורי ההובלה של מאמץ הירי, כמו אתמול גם היום, זה הג'יהאד האיסלאמי. הוא יורה את הרוב, הוא גם מקבל אחריות על רוב הירי מרצועת עזה. יש עוד פלגים קטנים שטוענים שגם הם יורים, אבל חמאס נמצא עדיין מחוץ למשחק, גם בהיבט זה שהוא לא נכנס לתוך הזירה, לא מטיל את עצמו פנימה ומתחיל לירות בעצמו, וגם הייתי אומר במידה רבה חמאס שומר על שתיקה בדרג של הבכירים שלו. הבכירים שלו לא מדברים כמעט. מי שמדבר זה כל מיני דוברים, הפיונים הקטנים של חמאס, ומה שהם אומרים שם, הם נותנים איזה חיבוק לג'יהאד האיסלאמי ואומרים אנחנו אחדות שורה ואחדות אדם ואנחנו מבינים את התגובה, אבל הם לא מגיבים בעצמם. מתי חמאס ייכנס? האם חמאס ייכנס? אני חושב שצריך לקרות משהו הרבה יותר דרמטי ממה שאנחנו ראינו עד כה בעזה מבחינת התקיפות של ישראל, כדי שחמאס ייכנס פנימה. למשל, מסה של הרוגים, ואין כזו מאז אתמול, רבי קומות שמותקפים ומופלים בעזה, ואין כזו. מה שקורה כרגע בשעות האחרונות, למעשה ביומיים האחרונים, זה שפחות או יותר הסבב הזה נשמר בגבולות המשחק המוכרים בין ישראל לחמאס. הם תוקפים עד דווחים מסוימים, יורים רקטות. ישראל משתדלת, הייתי אומר... אומר ג'יהאד, לא חמאס. הג'יהאד. יורה. עזה, כן. הג'יהאד. הם שומרים על, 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 על כללי המשחק, אם אפשר לקרוא לזה ככה, גם מבחינת דווחים. הם לא שוברים את הכלים מבחינתם, לא יורים צפונה מנתיבות, אשקלון וכו'. וגם ישראל, הייתי אומר, בתגובה שלה, שומרת על, על מצב כזה שהיא לא שוברת את כל הכלים. תוקפים את המוצבים שתוקפים בכל סבב, וזה כרגע, זה כרגע המצב. המגעים נמשכים, מגעים של המתווכים השונים, אם זה מצרים, אם זה האום, אם זה השליח הקטרי שעוד נמצא כאן, נמצא כאן בישראל. כל אחד מנסה להוביל בסופו של דבר את העסק הזה לרגיעה. אני חייב להעיר עוד משהו לגבי חמאס. אנחנו לא רואים באמת ניסיון של חמאס, גם אם הוא מאוד רוצה שהסבב הזה כבר יהיה מאחוריו, אנחנו לא רואים ניסיון אמיתי של חמאס בשטח לעצור את הירי. כלומר, לא יורה מצד אחד, אבל גם לא עושה כלום כדי למנוע מהג'יהאד האסלאמי לירות. ויותר מזה, מה שהוא כן עשה זה לפנות את כל קו המוצבים שלו, כולל הפטרולים שלו, כולל האנשים שמוצבים בעקביות, והתפקיד שלהם הוא לפקח שלא יהיה ירי רקטות. חמאס קיפל אותם לאחור, למעשה כבר מתחילת הסבב, ולא החזיר אותם חזרה לשטח. כלומר, חמאס אומנם לא נכנס למאמץ הירי בישראל. חירה, ואיפה נמצאים? כרגע בשלב הזה, אני מניח שבשלב הזה אי אפשר להפתיע אותם, נניח. כלומר, הם לא נמצאים באזורים שהם כאילו מחוץ לאדמה. תלוי מי. אני חושב שהבכירים הגדולים, סינואר, כרגע יהיה לך קשה מאוד לאתר אותו בעזה. אנשים שהם, אנחנו מגדירים בכירים, אבל הזרוע הצבאית של חמאס מגדירה אותם פחות בכירים, אז כנראה נמצאים בבית. יש קבוצה מאוד מצומצמת בסגל א' של חמאס, בנבחרת, שחמאס יודע להחביא אותם ברגע שסבב כזה מתפרץ. קרה בעבר, קורה... אגב, סינואר, עוד הרבה לפני שהתחיל הסבב הזה, הוא כבר תקופה ארוכה נעלם מאור הזרקורים, הוא יצא אולי פעמיים בחודשים האחרונים אל מול המצלמות, לא רואים אותו גם ככה, בתקופה כזו בוודאי שהוא מתרחק ממצלמות ומתרחק מכיפת השמיים. גל, מה חמאס רוצה שיקרה עכשיו? תראה, ממה שאני שומע, מהגורמים שאני משוחח איתם, חמאס ויחיא סינואר בפרט, היו רוצים לקפל את האירוע. בנקודה הזאת היו מעוניינים לקפל את האירוע. זו הסיבה שהם נותנים לג'יהאד האיסלאמי, מה שנקרא, להמשיך לשחק במגרש לבד, ולא מצטרפים. ומבחינת חמאס הוא לא היה רוצה לראות את הסבב הזה יוצא משליטה ומאיים על עזה במלחמה חדשה. כך אני מבין את הדבר. זאת אומרת, כל הדיווחים שיש מדי פעם אני רואה בקבוצות וואטסאפ של חדשותיות, שכביכול החמאס אומר, הנה אנחנו מצטרפים וכולי, הכל זה חלק מפייק ניוז, כי יש המון המון פייק ניוז שיוצא עכשיו גם לגבי תגובות ישראליות למשל. עד לרגע זה חמאס לא הודיע בערוצים שאנחנו עוקבים אחריו בשום צורה. עכשיו לגבי הפעולה אתמול של צה"ל, תכף נעבור לרועי, הפעולה
הפעולה אתמול שמיוחסת לצהל שצהל בדמשק, היא השפיעה באיזושהי דרך על הג'יהאד האיסלאמי, כלומר, הקפה לקבל מצפון במקום בעזה? הפעולה בסוריה, תראה, אם אני צריך לחלק את זה, הייתי אומר ככה. יומו הראשון של סבב ההסלמה, אתמול, בא במידה רבה על הסרטון עם הדחפור. היום השני של סבב ההסלמה שאנחנו נמצאים בו, זה על התקיפה בסוריה, הרג שני פעילי ג'יהאד איסלאמי. וזה מעביר אותנו לרואי, רואי איך בצהל רואים את האירועים, וצריך להזכיר שנדמה לי שנפתלי בנט, שר הביטחון של מדינת ישראל, אומר, פנינו להרגעה. ישראל לא רוצה כאן להיכנס למבצע עכשיו משתי סיבות. קודם כל, שבוע לפני בחירות, עיתוי מאוד לא נוח, לא לדרג המדיני ולא למערכת הביטחון. ודבר שני, זה סבב שישראל נגררה אליו, היא לא פתחה אותו, כמו במבצע חגורה שחורה. ישראל החליטה שצריך לתת מעלומה לג'יהאד האיסלאמי, כי הוא זה שמפריע להתקדם בהסדרה מול חמאס, ולכן ישראל החליטה על העיתוי ועל האופן, ומחסלת את בחירה הג'יהאד האיסלאמי אבו אלאטה. ועכשיו, אנחנו לא נמצאים במצב הזה, אנחנו נמצאים כמו בשאר 12 הסבבים של השנתיים האחרונות, שישראל היא לא זאת שיוזמת את האירועים, אין את מי לחסל, אין כמעט מטרות בבנק של ג'יהאד איסלאמי, בטח לא מטרות איכותיות של חיסול. חמאס עומד מהצד, זה אינטרס ברור מאוד של ישראל לא לגרום לחמאס להצטרף פה לסבב הזה, ולכן... מה שציטטת את בנט זה נכון, הוא נפגש עם תושבים בסדרות, עם ראשי רשויות בסדרות, ואומר להם, אם לא תהיה ברירה, כן ניתן מעלומה חזקה, אבל אני אומר לכם את האמת, וזה האמת שזה אמירה אמיצה מבחינתו להגיד את זה בתקופה כזאת. יבוא לפני בחירות. כאלה. אנחנו כרגע מעוניינים בהסדרה. נתניהו אומר דברים אחרים. באריאל הוא אומר, חמאס, אם אתם לא תעצרו את הירי מיד ובאופן טוטלי, חכו, חכו, מה אנחנו הולכים לעשות לכם? משהו שלא ראיתם, לא בעופרת יצוקה ולא בצוק איתן. בוא נשמע דברים שאומר בנט לפני זמן קצר. סיימתי כרגע מפגש עם תושבים וראשי מועצות בסדרות ובעוטף עזה. ביממה האחרונה הנחתנו מכות על בסיסי ג'יהאד איסלאמי וחיסלנו מחבלי ג'יהאד איסלאמי גם בעזה, גם באזור דמשק. אנחנו פוגעים בהם איפה שהם ולא רק מי שיורה עלינו. אנחנו לא רוצים במערכה רחבה, אבל אנחנו מכינים, ואם לא תהיה ברירה אנחנו נפעיל מערכה קשה. אנחנו לא נודיע לאויב מתי ולא נודיע לו איפה. אנחנו מחויבים לביטחון לתושבי עוטף עזה. שני עדכונים מהדקות האחרונות. אחד, מתאם פעולות הממשלה בשטחים, מודיע על צמצום מרחב הדייג לשישה מייל, הוא היה 15 כבר, והדבר שני, שכלי טייס של חיל האוויר וטנקים תוקפים 7 עמדות של הג'יהאד האיסלאמי. ראינו בחגורה שחורה יכולת מאוד מוגברת של צהל לתקוף חוליות שיגור בזמן הירי, בזמן אמת. עכשיו אנחנו רואים את זה פחות. הייתה תקיפה אחת אתמול בערב. זה קורה כי בשביל להביא את המודיעין הזה רק שנייה בזמן אמת, צריך הרבה מאוד ירי, וזאת הסיבה שאנחנו לא רואים את הסיכולים האלה בזמן אמת. טוב, וכאן אנחנו עוברים לחבר הכנסת אלוף משנה במילואים, עומר בר-לב, איש מפלגת העבודה מרץ, שמה עוד איזה מפלגה. גשר. סליחה. לכאורה אתה צריך לסמוך ידיך על תפיסתו של שר הביטחון להרגעה, זה הוא הולך בדרכי השמאל. תראה, זה היה מביש מה שראינו עכשיו אותו בטלוויזיה. כמעט. אותו בריון שאומר, תחזיקו אותי, תחזיקו אותי, תכף אני מתפרץ. שמענו את בנט לפני שהוא היה שר ביטחון. שמענו את נתניהו, ראש הממשלה שלנו, כולה לפני חודשיים, שחיסלנו את אבו אלאטה הזה, שאמר, זהו, זה ראש הנחש של הג'יהאד, ונתנו את ההרגשה כאילו אנחנו נחסל אותם וזהו. כמה פעמים שמעתי את כל הפרשנויות האלה שלכם? הן כמובן נכונות, אבל זה סבב אחרי סבב אחרי אבל סבב. אבל אולי זה גורלנו מגיע. כאן במזרח התיכון, לא, מול זה החמאס. לא, זה לא גורלנו, צריך לבוא לחמאס ולהגיד להם אולטימטום. אפשרות אחת, פיתוח. על הכיפק, אתה יודע מה? בניית נמל, נמל עמוק מים בעזה. מצד שני, אם אתם לא תעשו את זה, אנחנו נתקוף אתכם בצורה כזאת שבאמת אחרי זה החמאס לא יראו אבן על אבן. אתה יודע, אני שומע אותך ושמעתי את חבר הכנסת יאיר גולן. אתם ואיתמר בן גביר פחות או יותר באותה תפיסה לגבי רצועת עזה. אתם כל כך צפויים. לא, אתם לא. בניגוד אלינו, אני מודה שאתם לא צפויים. לא, אני אגיד לך למה אתם צפויים, כי כל פעם שאני אומר את זה, אתם מתייחסים לסיפה של דבריי.
האמירה הראשונה זה לנסות להגיע למשדר. אבל מנסים! מה עושים עכשיו? איזה מנסים? מה זה תוכנית המאה של טראמפ? נותנים להם 15, נותנים להם 15 מים ושישה מים. טלי בנט נתן להכנסת פועלים. 7,000 פועלים נתנו להם להכניס לארץ. שמע, צריך לשים את הדברים על השולחן שהציבור הישראלי ידע והציבור הפלסטיני ידע. שאם חס וחלילה בסוף ניקלע למלחמה, זה יהיה מלחמת אין ברירה. אבל בשביל זה הציבור הישראלי צריך לדעת שהצענו להם שיפור המים, שיפור החשמל, נמל עמוק מים. כמובן לא אנחנו משקיעים נהדר, עומר, אבל מותר לשאול שאלה. רגע, ואמרנו להם, אם אתם לא מפסיקים מיידית את ההתנהלות הזאת שאתם ממשיכים, מנהלים אותה כבר 15 שנה, לא תהיה לנו ברירה, ולצאת למלחמת אין ברירה. מלחמה, לא סיפור קטן. ולשמוע את בנט עכשיו, שהוא שר ביטחון, איך הוא... אבל עומר, מותר לשאול שאלה... איך הוא דיבר באולפנים האלה שלכם, רק לפני 3 חודשים? עומר, אני שואל אותך שאלה. יש על השולחן עומדת תוכנית, קוראים לה תוכנית דיל המאה. היא כוללת בין היתר את פירוז עזה, ואת כל מה שאתה מדבר עליו, נמל ומתנות כאלה ואחרות. מה לא נכון? בתוכנית המאה אין את הדבר הזה? לא, עזוב אותי מתוכנית המאה. אבל מה אתה רוצה? אבל יש תוכנית. אתה רוצה כאילו, תראה, באים מצלים לפלסטינים תוכנית. אז מה אתה אומר לי? למה שחמאס כי התוכנית הזאת ראשית היא של טראמפ. דבר שני, היא כוללת גם את יהודה ושומרון, יש שם הרבה דברים. לכן אני אומר בהקשר של עזה, תשמע, אני אומר את זה אצלכם באולפנים, אצלך, בשיחות איתך, כבר 5 שנים, מאחרי צוק איתן. הייתה לנו הזדמנות. האויב הכי גדול זה אויב שאין לו מה להפסיד, שהוא מתאבד. זה מה שקורה שם. כן. הם מתאבדים. לכן המטרה שלנו שיהיה להם מה להפסיד, שיהיה להם אוכל, שיהיה להם מים. ולכן, לפני שאני אומר שניצא למלחמת אין ברירה, אנחנו צריכים לשכנע את עצמנו, את הציבור הישראלי והפלסטינים, שזה מלחמת אין ברירה. השאלה, וזה רק אחרי שניסינו לעשות הסדרה ברורה, גלויה, לא מתחת לשולחן. אבל כשאתה עושה הסדרה... ואתה בא ומוכר את ההסדרה הזאת, את כל החבילה הארוזה הזאת לחמאס, אז נגיד שיש לך פרטנר לזה. ישראל מנסה לבדוק עוד אם יש פרטנר לעניין הזה של הסדרה. אבל איך אתה מוכר את האריזה הזאת לג'יהאד? ואם הג'יהאד יקבל, איך אתה מוכר את זה לוועדות ההתנגדות? וכן הלאה וכן הלאה, ועוד 300 פוגעים מאז. רגע. אני מסכים איתך. העניין הוא כזה, הג'יהאד האיסלאמי, ואת זה צריך להבין, רק רגע, הג'יהאד האיסלאמי כופר... מן היסוד ברעיון הזה שנקרא הסדרה. על מה הסדרה אומרת? הסדרה אומרת, בואו נשים בצד את ההתנגדות, את הרזיסטנס, תמורת כסף והקלות. זה מה שהיא אומרת. יש בחמאס אנשים שהיו מוכנים ללכת על הקו הזה. יש בחמאס שלא. הג'יהאד האיסלאמי מאוד לא מוכן ללכת על הקו הזה. ראשי, עכשיו חמאס, לא, עם כל זה שלך. רגע, אבל צריך להבין פה משהו. זה נכון שחמאס מבין. ריבון בעזה. ונכון שהוא עם אחריות לאוכלוסייה, והוא רוצה אולי את ההסדרה בחלקו הגדול. אבל הוא לא מוכן להיכנס, לפחות עוד עד לרגע זה. אז הנה, עומר, מה אתה עושה? אני רוצה להשיב לו. הוא לא מוכן להיכנס לאלטלנה מול הג'יהאד האיסלאמי. אני רוצה להשיב לך. כדי לאכוף את זה. ראשית, אתה צודק, זה מורכב. אבל שהכסף הקטרי הולך למקורבים של החמאס, ושהג'יהאד מבין שכולם מדברים על להגדיל את שטח הדייג, לצמצם את שטח הדייג, גם לא אין מה להפסיד במקרה הזה. לכן צריך להציע הצעה שיהיה להם מה להפסיד. ואם אין להם מה להפסיד, לא תהיה ברירה אלא להיכנס למלחמת אין ברירה. כבר היינו במלחמות כאלה, אבל המצב ש-15 שנה יורים על האנשים שם, וכל פעם זה מתרחב, על אשקלון ואשדוד וכן הלאה, בלתי מתקבל על הדעת. איזה מדינה ריבונית הייתה מוכנה לחיות ככה? זה קיבלה את זה 5 שנים קודם לכן. כן, על מה שסגל אמר אולי נדבר עוד מעט, אבל נעבור לרגע אל כתבנו הצבאי משה שטיימץ, נמצא בעוטף עזה. משה, שלום. שלום קלמן, שלום אריאל. כן, מה קורה? עדכון. מה קורה 59 דקות בלי אזעקות, לא בעוטף ולא באשקלון, שעה של שקט. היו כמה מרווחי זמן כאלה מאז הצהריים, מאז שחזר הג'יהאד האיסלאמי לראות את הרקטות. רועי שרון דיווח לכם מקודם על תקיפה של טנקים וכלי טייס של צה"ל על 7 עמדות של הג'יהאד האיסלאמי ברחבי רצועת עזה, ויש במקביל עוד החלטה שמקבל מתאם פעולות הממשלה בשטחים לסגור את מרחב הדייג, לצמצם אותו ליתר דיוק, ולסגור את המעברים בין ישראל לעזה. זה בעצם צעד ראשון שישראל עושה ב-24 השעות האחרונות נגד חמאס. ויש כאן איזה פרדוקס, כי התגובות הצבאיות
כולן מכוונות נגד הג'יהאד כדי לגרום לו לנצור את האש, אבל ישראל עדיין רואה בחמאס את האחראי למה שקורה ברצועת עזה. היא לא תוקפת אותו כדי לא לגרום לו להצטרף למעגל הירי. מצד שני, הג'יהאד עצמו, למה שיפסיק את האש? הג'יהאד עצמו, כל מטרתו רק לשבש את ההסדרה. כך לפחות מבינים את זה במערכת הביטחון בישראל. ולכן יש כאן איזשהו פרדוקס שצעד ראשון בפתרון שלו אנחנו רואים בהחלטה על סגירת מרחב הדייג. ועוד כמה מילים על מה שאתם יכולים לראות מאחוריי. אנחנו נמצאים על כביש 4 מדרום לאשדוד. הכביש כאן סגור, מחסומים של המשטרה הצבאית מאז שעות הבוקר המוקדמות, בעצם כל הקטע הדרומי של כביש 4 וכבישים נוספים מסביב לעוטף עזה, וזה בגלל התראות מודיעיניות על אפשרות של ירי נונטט לעבר רכבים אזרחיים, מה שאני מזכיר לכם כבר קרה כאן בשנה האחרונה. משה שטיימץ, תודה רבה לך. עומר, חוזרים אליך. תראה, הנה... לצערי לא שמעתי מה הוא אמר, אז אל תבקש ממני התייחסות את דבריו. לא נבקש. לא נתתם לי אוזנייה, למרות האולפן החדש שלכם. אתה רואה, אני לוקח את זה באופן אישי, פעם הבאה אני מסדר לך שתי אוזניות. אני אשב איתך בסוף התוכנית ונספר לך מה הוא אמר. תראה, ברגר אומר פה דבר, אומר כך, גם אם אתה תגיע עם החמאס להסדרה, והחמאס, נניח, בוא נאמר, החמאס המתון, כן, מוכן להגיע להסדרה, תמיד יהיה לך את הארגון, את הארגון הג'יהאד האיסלאמי עכשיו, שמצליח לחרב את הדבר הזה. אתה לא תוכל להיכנס לפעולה כירורגית, אני תוקף רק את הג'יהאד ומניח את החמאס בחוץ. אלא אם כן אתה בא ואומר, אתה אומר, שמע, רצועת עזה צריכה ניקוי שורש. מדינת ישראל צריכה לכבוש את הרצועה? זה השאלה. מדינת ישראל צריכה לכבוש את הרצועה, עומר? רצועת עזה צריכה טיפול שורש. היא צריכה טיפול שורש. מצד אחד, אפשרות להסדר, לא הסדרה ולא הסדרונת ולא הספריד, הסדר ארוך טווח. אומר לך אין עם הג'יהאד. אז רגע, עם כל הכבוד למה שהוא אומר לי, כן. ראשית הסכמתי שזה מורכב. בשביל זה אנחנו צריכים ראשי ממשלות ושרי ביטחון שיש להם אומץ לדבר ולעשות מהלכים, לא רק שהם צובחים מחוץ לקבינים. לא, תסביר לי את המילה מורכב, לא הבנתי מה זה מורכב. אומר לך גל ברגר, הג'יהאד האסלאמי, הנה אנחנו רואים היום, הכבוד, לא מסכים ויורא. עם כל הכבוד לגל ברגר, לא, אז מה זה מורכב? גם הוא לא חוזה וגם אני לא נביא. לא, אבל מורכב זה שאני אומר, אני מסכים. בוא ננסה. אני מבין שיש שם ארגונים שונים. מה אתה עושה איתם? אז לכן אני אומר, צריך לתת בהצהרה פומבית מהי אותה הסדרה. כל 2 מיליון תושבים בעזה ישמעו אותה, הג'יהאד ישמע, החמאס ישמע. בוא, אני מציע דבר אחד, נמצא איתנו... תושבי ישראל ישמעו, המערכת הבינלאומית תשמע, וכן הלאה. ובהנחה שהמהלך הזה לא יצליח, אם הוא לא יצליח, כמו שנאמר כאן שיש סיכוי שהוא לא יצליח, אני לא הבטחתי לכם פיסן לב. אוקיי, לא, לא הבטחת פיסן לב, אבל רגע, בוא נשמע... בוא ננסה משהו אחר. אבל נמשיך לחזור אליך, בוא ננסה משהו אחר. יש איתנו קודם כל את ראש עיריית שדרות, אלון דודי, שנמצא איתנו. אלון, שלום. אהלן, ערב טוב. מה קורה בשדרות כרגע? בשדרות אנחנו למעשה כמעט כבר אחרי 24 שעות, עברנו מספר מתחים, שתי פגיעות, מרכז ההפעלה פתוח, צוותי החירום וצוותי החוסן, ואנחנו כולנו משרתים את הציבור ולמעשה נותנים מענה לכל דבר. ומה שנקרא עין צופה להמשך. בעבר קראת לפעולה צבאית גדולה בעקבות סבבים כאלה, גם עכשיו אתה מצפה מממשלת ישראל לצאת למבצע בימים הקרובים, היום, מחר? אני מדבר פה על העיקרון. למעשה, שמעתי אתכם מדברים מקודם על ההסדרה. למעשה, אני מאלה שלא מאמין בהסדרה. אני כן מאמין שאם מישהו מתכנן מבצע ואם מישהו מבין סוף סוף את מה שאני אומר כבר למעלה משנתיים, שרק מבצע נרחב בעזה, כדוגמת חומת מגן, כדוגמת צוק איתן, יביא לנו שקט לטווח ארוך. הרי סוג של הסדרה שאומרת חמאס בתוך ההסדרה, ג'יהאד מחוץ להסדרה, זה דבר שלא עובד. ומה שצריך לעשות, צריך לחזור למוסר הבסיסי, שאנחנו צריכים להגן על תושבינו, על ה-60,000 תושבים נפלאים שיש פה, על אזור הדרום, ולהקות בהם. אין דרך אחרת. כמובן. כן, נפגשת היום, נדמה לי גם אתה, עם נפתלי בנט, שר הביטחון, מה שמעתם? אני חושב שאתם גם שומעים את נפתלי בנט ואת ראש הממשלה. אנחנו שומעים שמדברים הרבה על העניין, גם ראש הממשלה מדבר על שמבצע מעבר לפינה. אנחנו אומרים לו, אני אומר לו, מה שאני אומר לו גם בשיחות סגורות, ומה שאני אומר כל הזמן, שאני חושב
האזור שלנו, אזור למעשה, אני מדמה את זה כמו כדור ספוג. הוא סופג וסופג מים, אבל יש לב שהוא כבר לא יכול לספוג. זה לא אומר שאנחנו לא ממשיכים לפתח את העיר שלנו. זה לא אומר שאנחנו לא נמשיך לקלוט עוד אלפי תושבים. זה לא אומר שנעצור את הפריחה והסגסוג שצריך לומר. מי שחתום בטאבו על הדבר הזה זה גם ראש הממשלה וממשלת ישראל, שהם ממש לצידנו בדבר הזה, בתוכנית האסטרטגית של העיר שדרות ועוטף עזה. אבל מצד שני, אם אנחנו רוצים לפתור את הבעיה, או למעשה לפתור אותה בצורה חלקית לאיזשהו טווח של שנה, שנתיים ושלוש, חייבים לייצר את משוואה אחרת. והמשוואה הזו היא מחויבת מבצע רחב. אני יודע שמדובר בצעד לא פשוט. אני דרך אגב מעריך את ראש הממשלה ומעריך את השר בנט, שאתה יודע, השר בנט דיבר דברים אחרים, והיום הוא לקח את האחריות, והוא אומר, אני מנסה לייצר איזה סוג של משוואה אחרת. אמרתי לו את מה שאמרתי לו גם לי, שהתחילו את הנושא הזה, לא מאמין בזה. אם הוא רוצה להרוויח זמן. כן, טוב, יכול להיות ש... אני חושב שזה מה ש... אתה תביא לך את המבצע הצבאי, לפחות הם מדברים על זה. אלון דודי, ראש עיריית שדרות, תודה רבה לך. אני רוצה שנייה להתייחס לאימותים בתוך הרצועה, לחלוקה בין הג'יהאד לחמאס. כי מבחינת צהל שם, במשך שנים אנחנו שומעים, החמאס הוא הריבון ברצועת עזה. זה נכון גם לגבי הג'יהאד האסלאמי. ברור שהג'יהאד האסלאמי ינסה לפוצץ כל הסדרה. אבל מבחינת ישראל, מבחינת מערכת הביטחון, זה התפקיד של חמאס. וראינו פה, כשהיה שנים שחמאס רצה, רקטה לא נורתה, ועפיפון לא הופרח, ובלון לא שוגר. לא היו את הדברים האלה, כי חמאס באמת רצה להפעיל את הריסון. בחודשים האחרונים, אז הלכנו למבצע של חגורה שחורה, והחיסון של אבו אלעטה, אני מזכיר לכם, היה כי בישראל אמרו, אי אפשר יותר להשתלט על הג'יהאד האסלאמי, יש לו מדיניות עצמאית, אפילו החמאס לא יכול, בוא נעזור לו. אז הנה, עכשיו... הנקודה היא שאם החמאס היה רוצה, ואמר את זה ברגר במפורש, אז בוא נשאל אותו ברגר, החמאס יכול... רגע, עוד משפט אחד, חמאס ב-24 שעות לא פועל לריסון הירי, לא פועל לעצירת הירי של הג'יהאד האסלאמי. ברגר. תראו, חמאס זה לא... גם חמאס זה לא שחור ולבן. גם בכל מה שקשור להסדרה. עד לפני שבוע וחצי ישבנו פה באולפנים ודיברנו על זה שחמאס מוביל את המאמץ של בלוני הנפץ לישראל. זאת אומרת שגם הוא יש לו איזה מרחב שהוא יודע שהוא יכול לשחק בו ולהתחכך עם ההסדרה ולהתגרות בהסדרה. אז עכשיו, שבוע וחצי אחרי, אנחנו רואים אותו יושב בצד והג'יהאד האיסלאמי הוא זה שמוביל את הירי. כן, אם חמאס היה רוצה והיה מקבל החלטה ללכת לאלטלנה מול הג'יהאד האיסלאמי, יש לו כמות כפולה של חמושים ברצועת עזה והוא יכול עכשיו לעשות שם מלחמת דמים. אבל למה לא? הוא והג'יהאד האיסלאמי באים מאותו הבית. הם שניהם צמחו על אותו העץ, עץ האחים המוסלמים. הוא לא ילך למלחמת אחים עם האחים שלו בדם, ולכן חמאס, מה שהוא מנסה לעשות זה להידבר עם הג'יהאד. גם עכשיו, גם ביומיים האלה, גם אם הוא רוצה לסגור את האירוע החמאס, הוא ידבר עם הג'יהאד. הוא ינסה לדבר על ליבם, בכפפות של משי. חבר'ה, די מספיק, עוד רגע ישראל נכנסת. אבל הוא לא יפשיל את הכפפות וייכנס למלחמה רבתי מול הג'יהאד האסלאמי, כי המלחמה הזאת תהיה עקובה מדם, וחמאס לא יעשה את זה. עכשיו, לגבי מה שדיברנו קודם לכן ומה שאמר עומר בר-לב, זה לא עניין של מה גל ברגר אומר. זה עניין שמה הג'יהאד האיסלאמי אומר. עכשיו, זיאד נחלה, מנהיג הג'יהאד, בנובמבר האחרון, אחרי החיסול של באה אבו אלעטה, התייחס בדיוק לעניין הזה, לכל הרעיון המסדר של ההסדרה, הרעיון שאומר כסף תמורת שקט, והוא מבהיר כמה הוא כופר בעניין הזה, אולי נוכל לראות קטע מהדברים שלו כן. אז, ולהבין את זה קצת יותר. הונק אינג'זת אוכרה, יומכן תחקקת עבר תקדים תסילת מן מעבר. مصر تقديمات مساعدات مالية من القطريين يعني عندما نتحدث عن أن إسرائيل تقبل بإدخال 30 أو 40 مليون دولار شهريا عن طريق مطار بن غوريون هو في هدف أساسي هو محاولة ترويض المقاومة ومحاولة تقديم هذه الإغراءات حتى تقبل بالنهاية المقاومة تشعر أنه إذا عملنا حرب مع إسرائيل نخسر 30 أو 40 مليون دولار هذه الجزرة التي يهدد فيها قطاع غزة إذا فعلتم كذا نمنع عنكم هذه المشكلة הג'יהאד האיסלאמי, אני חייב להגיד משהו, הג'יהאד האיסלאמי הוא מניף דגל ההתנגדות הפעילה האקטיבית. הוא לא יהיה מוכן לוותר על זה, והוא לא יהיה מוכן להכניס להקפאה את הרזיסטנס, את ההתנגדות, תמורת חופן דולרים, מה שחמאס כבר הסכים לו במידה רבה, כיוון שהוא הריבון בעזה. וחבר הכנסת בר-לב, אני אשאל אותך, אוקיי, גם בשורה לעתיד שלכם, כי אם כן תפכו למפלגת השלטון, מה אתם הייתם עושים, וגם אם אתה חושב שברגע הזה, ברגע הנתון הזה, ישראל יכולה, שבוע לפני בחירות, היית ממליץ לראש הממשלה ושר הביטחון לצאת למבצע צבאי?
אתם תגבו אותם אם ימצאו למבצע צבאי? ראשית, אני רוצה באמת לומר שאלון דודי הוא גיבור ישראל. באמת, אני רוצה לפרגן לו. ראש עיריית עיריו שדרות, במשך כל כך הרבה שנים, מחזיק תחת הלחצים שהוא נמצא בו. ואתה יודע מה המשותף בין מה שהוא אמר ומה שאני אמרתי? ששנינו אמרנו, אי אפשר להמשיך בשיטה שהלכנו עד היום. הוא אומר, צריך ללכת עכשיו למלחמה. אני אומר, צריך ללכת ל... הצעה של הסדר ברור, ואם זה לא ילך, אז ללכת למלחמת. אז אנחנו הבאנו את הדברים, אמרנו, בהנחה שההסדרה הזאת לא תצא לפועל, כי יש ארגון אחד סורר שרוצה... לא, לא ההסדרה הזאת, הסדרה רחבה. הסדרה רחבה, שמענו, דיברנו על תוכנית טראמפ, אמרת לא תוכנית טראמפ. מה הבשורה? תגיד למצביעים שלכם. מה אתם עושים ביום שני, אתם נבחרים? צבע אדום בעוטף עזה. אנחנו שמים על השולחן הצעה לחמאס ולג'יהאד ולרשות הפלסטינית ולשני מיליון פלסטינים ברצועת עזה. שההצעה אומרת ככה, מים, חשמל, עבודה, תקווה, כולל נמל עמוק מים שיבנו אותו 5 שנים, אבל אם אתם לא תפסיקו מיד את הירי עלינו, בפעם הבאה אנחנו נצא למלחמת אין ברירה. כשמדינת ישראל, שאזרחי מדינת ישראל יודעים שאין ברירה אלא לצאת מלחמה, והם משוכנעים. אוקיי. הנה, נתנו לך את נתנו לך הכנסת עומר ברלב, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אנחנו לאשקלון, אל הדס גרינברג. הדס, שלום. שלום לכם, קלמן ורל. אז כן, כאן מאשקלון אני יכולה להגיד שבמובן היחסי, בטח לשעה הזאת מאוד שומם בעיר. גם אנחנו הסתובבנו כאן, אני והצוות, צוות הצילום בשעה האחרונה, וכמעט ואין תנועה בעיר. אפשר להבין כי היום משעות אחר הצהריים, בסביבות השעה 4, נשמע הזקה הראשונה כאן בעיר אשקלון, וממש לפני כשעה הזקה האחרונה, סך הכל 3 הזקות נשמעו בשעות אחר הצהריים כאן באשקלון. אפילו עכשיו שאני מדווחת לכם, אנחנו שומעים כאן די פיצוצים, אבל זה לא מהירותי או הזקה כאן בעיר. צריך לציין שלפחות כ3 עירותים היו בשעות אחר הצהריים בעקבות ההזקות. נפילה אחת גם הייתה בהזקה הראשונה היום אחר הצהריים בשטח פתוח. באשר לנפגעים, יש שני נפגעים יחסית מבוגרים שפונו לבית החולים ברזילאי בעקבות העובדה שהם רצו למרחב המוגן והם נפגעו בדרך למרחב המוגן, ועוד 4 נפגעי חרדה. אני יכולה לציין שגם ראיתי כאן לפני ממש דקות ספורות, אנחנו מחוץ לעיריית אשקלון, זוג יחסית מבוגר בשנות ה-70 לחייו, כשראינו את הגבר ממש חרד ומחפש כאן באזור את מרכז החוסן שנותן כאן מענה ממש 24 שעות מיממה באשקלון, מיועד לאחר כמובן ההזקה הראשונה שהייתה אתמול משעות הערב. אז נכון לכרגע רגוע, שקט כאן, אבל כמובן יש דריכות גדולה מעט בקרב התושבים של אשקלון לקראת הלילה שנמצא לפנינו. תודה רבה, הדס באשקלון. עכשיו אנחנו פותחים סוגריים לנושא אחר. יוצאים בחוץ אל העולם. צרות של אחרים. צרות של אחרים. לא בקורונה. גרמניה, מה קורה שם אחר הצהריים? כן, האירוע זה אירוע דריסה שמתרחש באמצע קרנבל, באמצע חגיגה משפחתית, בעיירה פולקמרסן במרכז גרמניה, במדינה הסן, מדינה גדולה ומוכרת. ושם, באמצע הקרנבל, באמצע החגיגות, בעצם רכב מתפרק. רץ אל תוך הנוסעים כשהוא נוסע במהירות די גדולה, הוא נוסע 30 מטר אל תוך הקרנבל כשהנהג ממשיך ללחוץ על דוושת הגז גם אחרי שהרכב נעצר. על פי ההודעה של המשטרה רק 10 בני אדם נפצעו, אבל הדיווחים בשטח כבר מדברים על מספר גבוה בהרבה, מדברים על לפחות 30 פצועים ש10 מתוכם במצב קשה. וצריך לומר שזה גם אירוע משפחתי, קרנבל, בין הפצועים האלה על פי הדיווחים יש גם ילדים. מי המבצע? אז לפי ההודעה של המשטרה אנחנו יודעים שמדובר אזרח גרמני בשנות ה-30 לחייו, אבל המשטרה מאוד מאוד נזהרת, לא מכנה את האירוע הזה פיגוע, לא מדברת על מניע גזעני, אנטישמי או כל מניע. היה מחבל נאו-נאצי שבוע שעבר בגרמניה, שהרג 8 איש בירי. צריך לומר שיש עכשיו עלייה מאוד משמעותית של האירועים על רקע גזעני בגרמניה. כן, על הגרמנים עובדים מסודר, עד שלא ייגמר כל הסיפור. עד שלא ידעו בדיוק מי ומה ואיזה מניע. אבל גם בשבוע שעבר, ממש באותה מדינה. זה ב-40 שניות היה נגמר. נכון. גם ברגעים לא טובים. אבל בכל מקרה המשטרה מדברת שם כרגע לא על מניע, אבל גם
גם צריך לזכור שממש במדינת הסן בשבוע שעבר 9 בני אדם נרצחים בפשע שמוגדר כפשע שנאה ונחקר כאירוע טרור, כשהיורה מי שרצח 9 בני אדם ואז הלך ורצח גם את אמא שלו והתאבד, פרסם הודעות שבהן הוא לוקח אחריות ומאשים, וזה מדובר נחקר כממש פיגוע טרור. פיגוע נאונאצי, כן. כן, אבל עדיין המשטרה פה מאוד מאוד נזהרת. הם אמנם הודיעו שהם מבטלים את כל הקרנבלים במדינת הסן. זו תקופה של חגיגות שהם אמר דגרה. כרגע הם מבטלים את כל האירועים. הם אומרים שזה לא בגלל שיש סכנה כרגע לאף אדם בגרמניה, אבל רק כמשנה זהירות, ועדיין לא מגדירים את זה לא כפיגוע טרור. קורונה. אוקיי, זה גרמניה. בואי נדלג רגע לאיטליה ולנושא אחר. מה קורה שם בתחום הקורונה? מאוד מפחיד, אפשר לומר. נכון לעכשיו 6 בני אדם מתו באיטליה רק מסוף השבוע. אבל עדיין באזור מוגדר, נכון? עדיין באזור מוגדר, אבל... גם הגילאים נשארו בגילאי, טווח גילאים מבוגר מאוד? כן, וכרגע המתים הם רק בגילאי 80, יש כאלה גם 50-60, אבל באיטליה המתים הם בסביבות גיל ה-80 לחייהם. ארגון הבריאות העולמי אומר שזה מאוד מדאיג, גם מה שקורה באיטליה, גם מה שקורה באיראן. הם שוקלים אפילו לשלוח משלחת לאיראן כדי לבדוק מה בדיוק קרה שם ומה גורם להתפרצות הנגיף, וגם כמה בדיוק נדבקים יש שם. באיראן התפרצות חמורה מאוד. הם אומרים לנו שלא, הם אומרים שיש פחות מ-50 נדבקים, אבל לא, היום... לא, היה תהייה לגבי מספר ההרוגים, המספר הרשמי הוא 12, וגורמים הוציאו שיצאו, שמתו קרוב ל-50 איש, וזה גם יותר מגורמים, שזה יותר פרופורציונלית, יותר מסין. חבר פרלמנט מהעיר קום התייצב היום ואמר, אני בעצמי ספרתי 50 הרוגים רק בעיר קום, 50 בני אדם שמתו רק כתוצאה מהידבקות בקורונה בעיר קום. בגרמניה מכחישים את זה, לא בגרמניה, סליחה, אם לא עשינו פאניקה מספיק, אז כאילו... מאי רכלין, תודה רבה. תודה. אביב שירון, שלום. לשעבר דובר משרד החוץ, לשעבר שגרירנו בהולנד, באוסטריה, בשוויץ. פרסמתם מכתב שעליו חתומים שגרירים, קונסולים, אנשי משרדי ראש הממשלה, הכלכלה, החקלאות, הבריאות, הביטוח לאומי, לא יודע מה הקשר בין כל אלה, אבל אלה ברשימה, שקוראים לחברי הכנסת שיבחרו בבחירות הבאות לא לאפשר לבנימין נתניהו להרכיב את הממשלה. מה? למה? לא לאפשר לבנימין נתניהו, לא לאפשר למי שהוגש נגדו כתב אישום. השם בנימין נתניהו לא מופיע. ישראל, נכון, לא קשור לנתניהו בכלל. לא, עכשיו, נכון שזה חלק, הפך להיות חלק מהדיון הפוליטי. מה זאת אומרת הפך להיות? המכתב הזה לא קשור לנתניהו? המכתב הזה במקרה הספציפי הזה קשור לנתניהו. אז לא נדבר על המקרה הספציפי הזה. אבל השיקול הוא לא שיקול פוליטי, הוא שיקול ערכי מוסרי. אנחנו גם כל זמן שהיה פרשיות, חקירה, תקשורת, פוליטיקה, לא אמרנו שום דבר. אני חושב שמרגע שהוגש נגד מישהו כתב אישום, יש בעיה לישראל, בעיה תדמיתית, והיא בעיה אם אנחנו צריכים להיות מדינה דמוקרטית יהודית, אנחנו צריכים לשמור על ערכים. בוא נוציא את היהודית, לא יודע, כי בדמוקרטית... לא, אני מדבר... לא, אבל אני רוצה לשאול לך... יהודית דמוקרטית זה הגדרה של כולנו את מדינת ישראל. אבל מה הקשר לטיעון כלפי נתניהו? הרי החוק מאפשר לראש הממשלה מר בנימין נתניהו להתמודד בבחירות הבאות, וגם החוק מאפשר לו להקים ממשלה. ככל הידוע לי, אין עדיין גם החלטה של בגץ. יכול להיות שבגץ הכריע בסוף, אולי יחליט שלא, אבל כרגע מותר לו. ויש לו מצביעים, והמצביעים שלו עושים את השיקול המוסרי שלך. אתה יודע, הם אומרים, אוקיי, אתה אומר זה לא מוסרי, אנחנו חושבים שזה מוסרי באבוע. לא, יפה, אבל אתה בא ומשתמש בעובדה שאתה היית עובד מדינה, בתואר שלך, בטייטל שלך, ואתה בעצם בא ואומר, לאותם מצביעים, נניח צורך העניין אחד, אומרת, שמה? לא, מה שאתה עושה זה לא מוסרי. למרות שזה חוקי והכל בסדר, ואני יודע מה אני עושה ואני בוחר, זה לא מוסרי. אני אומר לך שזה לא מוסרי ואתה צריך לשמוע לי. זה לא רק אתה, גם טייסים עשו את זה, גם כמה אחרים, שעסקים. אני לא אומר שאתה צריך לשמוע לי. אני מביע את דעתי. מדובר באנשים שעמלו ועשו עשרות שנים למען המדינה, לקידום האינטרסים של המדינה. אני עבדתי תחת בנימין נתניהו כסגן שר חוץ, כשר חוץ, כראש ממשלה, שירתתי אותו במסירות ובנאמנות. ואני חושב... לא, ואני חושב... אגב, אין עוררין על זכויותיו של בנימין נתניהו בכל מה שקשור לקידום האינטרס של מדינת ישראל, כלכלה, ביטחון וכו'. לא, זה לא רלוונטי. אין ויכוח על זה. אתה עצמך אמרת, בואו נעזוב את בנימין נתניהו איש. נכון. אז אכן לא רלוונטי זכויותיו לחובותיו. אתם הבאתם אותי לנתניהו. לא. אני מדבר על עניין ערכי מוסרי. אז ערכי מוסרי... אם היה בני גנץ או אחמד טיבי, אז ערכי מוסרי, שאל אותך, אמרת מזאת מדינה יהודית ודמוקרטית, שאל אותך אריאל סגל, אפרופו הדמוקרטית, אפרופו ערכי, אפרופו מוסרי,
באים אזרחי מדינת ישראל שיודעים הכל, יודעים מה כתוב בכתבי האישום, יודעים מה היה כתוב בכתב החשדות, יודעים מה הוא חשוד ומה הוא לא חשוד, מתלבטים ובוחרים בו, נניח. הרי אם לא יבחרו בו, לא רלוונטי כל השיחה הזו. ואתה אומר לחברי הכנסת אחר כך מה? אני אומר את דעתי, קודם כל כאזרח, אבל כמי שנאבק שנים על קידום האינטרסים ועל תדמיתה של מדינת ישראל. כולנו נאבק, אתה יודע, עשינו מילואים. לא, אני רוצה לומר לכם. כולם תורמים למדינה. אוקיי, כשאני הייתי דיפלומט, ובמדינת ישראל הכניסו לכלא ראש ממשלה לשעבר ונשיא, אני הייתי בדילמה, האם אני צריך להיות עצוב, או צריך להתאבל על העובדה שראש ממשלה ונשיא הוכנסו לכלא, או במדינה שלי, שאני נאבק למענה, או שאני צריך להיות גאה במערכת המשפט ובדמוקרטיה הישראלית. אז עוד רגע נמשיך, סליחה, המצב ברור לכולנו, אז נעבור רגע... אני, אם אני יכול עוד לפני... לא, אנחנו עולים לאיציק זוארץ. איציק זוארץ. בסדרות. כן, איציק. שלום הראל וקלמן, אז אנחנו נעשה סיכום קצר של הסבב הזה. אנחנו מדברים על 45 רקטות שנורות לשטח ישראל מאז שעות הבוקר, 70 רקטות ב-24, קצת יותר מ-24 השעות האחרונות בסבב הזה. אני מניח שנתחיל לדבר בקרוב גם על ההוראות של פיקוד העורף למחר. היום נשארו גם ביישובים אשקלון, נתיבות וסדרות בבית, גם כמובן בעוטף עזה. התלמידים לא הלכו לבתי הספר, 65,000 תלמידים. הערכות המצב יחלו בשעות הקרובות כדי להחליט לאן אנחנו הולכים מכאן, האם חוזרים לשגרה או האם הדבר הזה פשוט נמשך. ירי לעבר נתיב העשרה, לעבר המועצה האזורית חוף אשקלון בדקות האחרונות. ככל הנראה עירות של מערכת כיפת ברזל, יכולנו לראות את זה מכאן מסדרות. וגם דברים שאומר ראש הממשלה ממש בדקות האחרונות ליד כיפת ברזל, הוא מגיע לביקור בכיפת ברזל באשדוד, מדבר על התקיפות של צה"ל במהלך היממה האחרונה ומעביר גם מסר לראשי ארגוני הטרור. הוא אומר להם, אם השקט לא יגיע, אם לא ישוב השקט על כנו, אתם הבאים בתור. הדברים של ראש הממשלה נתניהו לפני זמן קצר, כשהוא מסייר בכיפת ברזל באשדוד. איציק, תודה רבה לך. כן, הודעה של הזרוע הצבאית של הג'יהאד האיסלאמי מלפני זמן קצר אומרת כך: סיימנו את התגובה הצבאית שלנו על החיסול בח'אן יונס, הכוונה של המחבל עם הנחת המטען עם הדחפור, והתגובה על דמשק. זה מה שהם כותבים בהודעה הרשמית שלהם עכשיו. אנחנו מבחינתנו סיימנו את התגובה שלנו גם על האירוע בעזה, גם על האירוע בדמשק. אנחנו מבטיחים לעם שלנו, הם כותבים בהודעה, שאנחנו נמשיך בג'יהאד ונגיב אם הכיבוש ימשיך וכולי וכולי. אבל זאת הודעה דרמטית עכשיו של הזרוע הצבאית של הג'יהאד האיסלאמי בעזה. הודעות כאלה באמצע... אני לא זוכר הודעה של פלוגות ירושלים, של הזרוע הצבאית של הג'יהאד. סיימנו את התגובה. אני אולי זיכרוני מתעני, אני לא זוכר. אני כן זוכר שאומרים אנחנו מחויבים להפסקת אש. פה לא דובר על הפסקת אש. הם יודעים, אנחנו מבחינתנו סיימנו, ובעצם בכך מגלגלים את הכדור עכשיו לישראל, בהנחה שגם האחרים בעזה סיימו, כן? חזרנו, היינו באמצע הדיון. השאלה באמת, כאילו, מה... הרי יש פה בעצם הכרעה דמוקרטית של העם. העם ילך ויצביע. מי שרוצה, ירצה, מי שלא רוצה, לא רוצה. מה מעמדכם? מה טוב דיפלומט יותר מאשר אינסטלטור? שערי, אם אתה מפרסם... אני חבר רגע את השאלה של סגל. אם אתה מפרסם בדף הפייסבוק שלך, ואתה אומר, אני אביב שירון, אתה סגל, אתה קלמן, אתה גל, כל אחד, קולו שווה, יש לי את העמדה שלי, מי שירצה להשתכנע, טוב, מי שלא, לא. כשאתם מתקבצים קבוצה כזו, זה אומר שאתם חושבים שמה? שדעתכם יותר חשובה כי מה? לא, היא לא יותר חשובה. אז מה? היא על אותה רמה כמו פרופסורים באוניברסיטה, כמו אנשי כלכלה, כמו קצינים כמו לשעבר בצבא. כמו אינסטלטור שתיקן להם את הביוב בבית, לא? יש קבוצות של אנשים, בהחלט אלה שנאבקו ונתנו ממרצם ומכישרונם למען המדינה, זכותם להביע את דעתם. לא, זכותו של כל אחד. כל אחד, יפה. רק את האינסטלטור שלי בבית, שתיקן לי את הסתימה היום בבוקר בביוב, עשה 30 יום מילואים כל שנה. בגולני. האינסטלטורים, דעתם פחות חשובה משגרירנו לשעבר בשוויץ? לא, דעתם לא פחות חשובה, ואם האינסטלטורים יחליטו לשלוח מכתב, אז זו זכותם. אני אגיד לך איפה יש פה עניין מיוחד. הדיפלומטים, ואגב, אנחנו הקפדנו שזה לא יהיו רק אנשי משרד החוץ, אלא כאלה ששרתו את המדינה. גם החקלאות ביטוח לאומי, אז מה? יש לי ידידים ששרתו את המדינה והיום בפוליטיקה, וזאת זכותם המלאה.
וכאלה שאומרים, אם אני לא נכנס לפוליטיקה, אני לא יכול לשנות. אנחנו מביאים את דעתנו כמי שנאבקו לקידום האינטרסים של המדינה ועל תדמיתה של מדינת ישראל. גם אני אותו דבר נאבקתי כל השנים. נכון, אני מסכים איתך. אנחנו חשבנו, אגב, יש הרבה דיפלומטים לשעבר שלא חתמו על המכתב הזה. ויש כאלה שחתמו אצלכם ושיתפו פעולה עם פעילים של ה-BDS. ושיתפו פעולה, נגד כך. אני לא יודע מי שיתף פעולה מה-BDS. רגע. אנשים שפעלו, לא, הזכרת את זה, אנשים שפעלו עם קובעם כשגרירים לשעבר בשירות החוץ של ישראל, או אחרי שהם השתחררו כדי למנוע מינוי של דיפלומט ישראלי כי הוא לא גר במקום הנכון. לא תקין, אני לא מכיר את זה. ושיתפו פעולה עם אנשים שמחרימים את ישראל. אני היום ראיינתי את אחד מחותמי המכתב, האם היוזם זה אלון ליאל, לשעבר מנכ"ל משרד החוץ? הוא זה שהחתים אתכם? לא. עכשיו, אני שמעתי את השם אלון ליאל היום בפעם הראשונה. טוב, תודה. ואני מכיר את אלון ליאל, ואם הוא היה רוצה הוא יכול לפנות אליי. הוא לא פנה אליי, ואני לא מכיר את המעורבות שלו בעניין הזה. אביב שירון, תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו אנחנו אל הפרק השני, קלמן. כן, בסדרת הכתבות מסע ליבשת בוערת של יפעת גליק, סיפורם של תושבי אוסטרליה שאיבדו את רכושם ובתיהם בשריפה. עיירות שלמות הפכו לעיירות רפאים ונמחקו מהמפה. בואו נראה קטע ונחזור לדיון הזה. זה קורה לפני ימים אחדים. העיירה בקסטון בוערת. נוח וחבריו מוזעקים לעזרה. כשאתה יושב שם במסעית, אתה מוקף באש, אתה מרגיש את החום. אתה לא יודע מה הולך לקרות עוד כמה שניות. אתה יודע מה צריך לקרות. אתה שומע שאנשים מתים במצב הזה. אתה הולך למות מקביעות, אתה הולך למות מהחום, אתה הולך למות מחוסר חמצן. כל מה שאתה יכול להגיד זה שמע ישראל, וזהו. כן. יפעת גליק, פרק שני, כבאי ישראלי שם? כבאי יהודי אוסטרלי שנמצא שם. צריך להגיד שיש שם מאות אלפי כבאים שהם מתנדבים, שעוזבים את הבתים שלהם, עוזבים את המשפחות שלהם, עוזבים את העבודה היומיומית שלהם והולכים להתנדב, כי אין מספיק. וחלק מהם גם אנחנו רואים שהם גם מאבדים את החיים שלהם, לפעמים גם בקריסה של עצים לאחר השריפה, ובאמת נותנים מעצמם, ופה אנחנו רואים את נוח, כבאי יהודי מתנדב, שכמעט ונלכד ככה במלכודת אש ויצא ברגע האחרון. עוד אנחנו נראה בפרק הזה באמת את כל האנשים הטובים שמתנדבים, בהם גם חבדניקים וגם שף שמנצח על תרומות של מזון אוסטרלי בתוך חבד, שהוא בעצמו, יש לו סיפור מאוד מעניין, הוא איבד את אבא שלו כשהוא היה כבאי בשריפה. זה גם מרתק, זה גם מרהיב, וזה גם נורא עצוב, הסדרת כתבות שלך. גם אני פגשתי ככה, באמת, תוך כדי השטח פגשתי אנשים שפשוט נלחמו, נשארו להילחם על הבית, בלהבות, ויש להם סיפורי גבורה יוצאי דופן. הערב במהדורה, מדהים, מרתק, תודה רבה, יפעת. תודה, יפעת. עכשיו לעניין אחר, השמאל הדתי, שהוא עולם הולך ונעלם, איתנו שניים, הרב יהודה גלעד, ופרשננו, כתבנו לענייני דתיים. דת ומדינה. דת ומדינה. יאיר טיגר. ערב טוב. עם מי נפתח? שלום. נפתח אתה. מחר. אוקיי, בוא נפתח עם יאיר, תן לנו איזה דיסקלמר לפני שאנחנו הולכים לרב. מה קרה לשמאל הדתי? הוא קיים בכלל? נעלם מזמן. הרבה לפני הבחירות האלה והקודמות, ומועד א' ומועד מינוס א', הוא כבר לא קיים הרבה זמן. האמת שזה מעניין, כי היה את יאיה פינק, היה במפלגת העבודה, היה קצת ככה במקום מאוד אחורי, אבל זה היה באמת שם ש... גם חילי טרופר רץ במפלגת העבורה בתקופת שלי חימוביץ'. אז עכשיו שאלת כחול לבן היא שאלה טובה. אני גם לא בטוח שחילי יסכים שתדביק לו על המצק. לא, אבל המפלגת העבודה, הוא רץ שם. אוקיי, אז יש כאן את המיתוג של שמאל, זה דבר אחד, ויש כאן את השאלה באיזה מפלגה אתה, זה גם שאלה. היום גם במפלגת העבודה לא ממהרים למתג את עצמם כשמאל. כמה הערכה בכחול לבן דתיים?
הצביעו לכחול לבן? מדובר על הערכה אופטימית של כחול לבן, זה שני מנדטים, זה כנראה פחות מזה. אוקיי. שני מנדטים דתיים לאומיים. אבל כחול לבן, רגע, משהו אחד שאני אגיד... יש כאלה שהצביעו ליואן זנדל ולא ל... אני יודע ולא... אבל רק אני אגיד משהו אחד, גם כן, עוד נתון אחד שיעזור לנו. שמאל דתי, כמה מהדתיים מגדירים את עצמם כשמאל? מהדתיים הליברליים, שזה אחת משלוש הקבוצות, הקצה השמאלי, שם 1%. 1%. ושמאל מרכז, עוד 4%, 5%. אבי דגילד, מה קרה? היה מימד, היה רב עמיטל. אתה היית במימד. נכון? אני הצבעתי ב-88 למימד, אז אני מגלם. זה הוא היה שהצביע. אני הצבעתי לכם, בבזק. ובכן, המציאות השתנתה. צריך לומר ככה, התפיסה של ימין ושמאל, יש תפיסה ערכית אידיאולוגית, ויש תפיסה מעשית, יישומית. עכשיו, אדם אינטליגנטי צריך לראות את עצמו לאור המציאות. התפיסה הערכית של רבים, גם שלי, לא השתנתה, שאם וכאשר יש באמת אפשרות להגיע לאיזשהו הסדר שיעשה סוף לסכסוך, שיאפשר לנו להיות מדינה יהודית ודמוקרטית, בלי להחזיק 2.5 מיליון ערבים חסרי זכויות, זה מצב שאני אהיה מוכן לשלם עליו מחיר כואב מאוד, כי אני מאמין על זכותנו על כל הארץ, אבל זה לא רלוונטי במציאות שלנו, כשבצד אבל השני... אבל שאתך למקום הכלכלי, גם היה, נניח אתה שייך לקיבוץ הדתי, היית שייך וכולי, רוב הציונות הדתית הולכת מאוד ימינה, היא יותר קרובה למחוזות שמרנים מאשר למחוזות סוציאליסטיים, זה רחוקה מזה. אני חושב שזה גם, זה באמת דבר עגום, אני חושב שהעניין של הסולידריות החברתית הוא ערך, בעיני ערך דתי מאוד מאוד משמעותי, התפיסה הזאת שהקפיטליזם חדר גם לשכבות הציונות הדתיות הוא דבר ש... אגב, גם הרב יעקב אריאל, דמות מופת של הציונות הדתית, הוא מבכה את זה, התראיין על זה לאחרונה. אמר שזה התרחק מהערכים של תורת ישראל, של סולידריות, של יכולת שיתופית. אבל נדמה לי שעדיין מבחינה חינוכית, יש אמירה שהיא חשובה ושהיא משמעותית. שאנחנו כשלעצמנו מחפשים, גם אם המצב הנוכחי מכריח אותנו להמשיך להילחם פה על חרבנו, אבל זה לא מציאות שאנחנו רוצים בה, אנחנו נאלצים להישאר. אבל נתראים בכלל יש שינוי, כי תלך 20 שנה אחורה. השמאל הדתי לא הצליח מעולם להיכנס לכנסת בכוחות עצמו. תמיד הוא היה צריך להישמח על מפלגת העבודה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. הרב מלכיאור בגשר. זה נכון, אבל עצם העובדה שהוא ניסה ושהוא השתלב, כי היה ציבור אחריו. אבל ציבור שהוא... לא היה ציבור אחריו, היה ציבור אחריו והיה יכול להיבחר. הוא לא הצליח להיבחר מעולם. הוא קיבל 2% בבחירות האלה שסגל הצביע להם. כמו איתמר בן גביר בערך עכשיו. כן, זה לא מבוטל. היום היו יכולים לחלום על דבר כזה. אבל זה נכון. זה גם שאלה שקשור מקומו של הרב סולובייצ'יק מול מקומו של הרב... יש פה הרבה שאלות שאין לנו זמן אפילו להתעסק בהם, אבל הן עמוקות. אבל הסיפור... זהו. אנחנו ביום של הסלמה, אני מתנצל הרב גלעד וגם ממך יאיר אטינגר. תודה רבה, תודה לכם. עד כאן תוכניתנו לערב זה. אחרינו נמשיך במשדר מיוחד עם מואב ורדי. קודם לכן, עדכון קצר עם כתבנו משה שטיינמיץ. שלום משה. כן, שלום קלמן ואראל, אנחנו נמצאים בעוטף עזה, כאן הכבישים עדיין סגורים, מציאות החירום עדיין כאן בשטח, למרות ההודעה של הג'יהאד האיסלאמי מלפני כמה דקות על כך שהוא סיים את תגובתו, אבל היו עוד רקטות אחרי התקיפות של צה"ל, הייתה רקטה לעבר מושב נתיב השרה, והשאלה לאן אנחנו הולכים בשעות הקרובות, האם צה"ל יבחר להגיב גם על הרקטה האחרונה הזאת, האם אז הג'יהאד האיסלאמי יגיב על התגובה של צה"ל, והאם ישראל תאפשר להיות לג'יהאד האיסלאמי זה שיורה את הרקטה האחרונה בסבב הזה, שאנחנו מקווים, יש סימנים כאלה לפחות, שהסבב הזה על סף סגירה בישראל, זה מה שמנסים בשעות האחרונות. שמענו את שר הביטחון אומר זאת במפגש שלו עם תושבים וראשי מועצות בעוטף עזה, הוא אומר להם, זה לא זמן מתאים שבוע לפני בחירות להיגרר לסבב לחימה ברצועת עזה, למרות שהיה כאן סבב קודם לפני 3 חודשים מול ג'יהאד איסלאמי, סבב שהוכתר כסבב מלא הישגים, סבב שתוכנן במשך כחצי שנה בצה"ל, שמטרתו הייתה לפגוע בבאבו אל-עטא, מי שהיה מפקד חטיבה בג'יהאד איסלאמי וסומן כגורם שעושה בעיות גם לישראל וגם לחמאס, בעצם מנסה לסכל את תהליך ההסדרה. מצד אחד אנחנו רואים שלמרות החיסול שלו לפני 3 חודשים, ג'יהאד איסלאמי עדיין
מנסה לפגוע בהסדרה בין ישראל לחמאס. הוא עושה את זה ביום רביעי האחרון, כשהוא שולח חוליה של צלפים לירות לעבר כוח צהל על הגדר. האירוע הזה מסוכל, אש נפתחת אכן לעבר הכוחות, אבל הכוחות כבר יודעים ממידע מודיעיני שהחוליה מתכוונת לירות, ומצליחים גם לפגוע באחד מאנשי החוליה. השלב השני בניסיון של הג'יהאד לסכל את ההסדרה מתרחש אתמול בבוקר, כשהוא שולח שני מחבלים להניח מטען על הגדר, והאירוע הזה עם התמונות שראינו של אחד המחבלים, גופת אחד המחבלים על הדחפור הצהלי, מובילה אותנו לסבב בינתיים, סבב בין 24 שעות, שעכשיו יש סימנים שאולי, אולי הוא הולך להיגמר. נעדכן גם בנתונים שמדווח עליהם דובר צהל לפני דקות אחדות, מספר שיגורי הרקטות היום, לא כולל למעלה מ-20 שיגורים אתמול בשעות הערב, היום עד השעה 6 בערב, כ-50 שיגורים משטח רצועת עזה לעבר שטח ישראל, אחוזי העירות כ-90%. נסביר רגע מה זה אומר אחוזי עירות 90%. מתוך הרקטות שאותה מחליטים לוחמי כיפת ברזל לירת, כי יש חשש שהן הולכות לפגוע, הולכות ליפול בשטח בנוי, יש 90% עירות. למרבה המזל, צריך לומר, אין פגיעות ישירות. ראינו פגיעה אחת בבית מרסיסים, אבל אין פגיעות ישירות בכל הסבב הזה. גם לגבי מספרי הירי, אנחנו מדברים בסך הכל, כולל אתמול, על משהו כמו 70 שיגורים משטח הרצועה, אין ספק, וראינו את זה בסבבים קודמים, חמאס יודע להפעיל אש הרבה יותר רצחנית, בהיקפים הרבה יותר גדולים. הג'יהאד האיסלאמי לא מצליח ב-24 השעות האחרונות לראות הרבה. צהל מצליח לסכל חוליית שיגור אחת, והשאלה האם הוא מסכל את החוליה הזו, כי היא היחידה שיצאה לשטח, תישאר פתוחה. עד כאן בינתיים מעוטף עזה, חזרה אליך, מואב ארדי. תודה רבה, משה שטיינמן.